עת לכל חפץ, חפצים מספרים על קהילות ישראל. הלבנה שאני מחזיק ביד היא אבן היסוד של בית כנסת שערי שלום בקינגסטון, בג'מייקה. בית כנסת שערי שלום שנבנה לראשונה ב-1796 ונחרב ונבנה שוב ב-1885, הוא אחד מחמשת בתי כנסת שקיימים עד היום בעולם, עם תופעה מאוד מיוחדת, עם רצפה מחול. הבתי כנסת שנבנו עם רצפה מחול היו בדרך כלל בתי כנסת בהם התפללו בני אנוסים. בית הכנסת באמסטרדם, בית כנסת בקורסאו, בית כנסת בסורינם, בית כנסת בסן תומאס בקריבים, ובית כנסת שערי שלום בג'מייקה. הסיבה לכך שיש חול ברצפה בבתי כנסת אלו היא לא כמו שבדרך כלל רגילים לחשוב, שבבתי כנסת של בני אנוסים או אנוסים היו צריכים להשתיק את הקולות או את הצעדים, אלא שהחול מסמן בבתי כנסת אלו את המדבר, את המדבר שחצו בני ישראל ואת מדבר העמים שבו צעדו האנוסים. ולכן החול בא להזכיר את המדבר. בית הכנסת בקינגסטון הוא בית כנסת מאוד מיוחד, דומה במבנהו גם לבית הכנסת באמסטרדם ובקורסאו. למעשה היהודים הגיעו לג'מייקה כבר בשנת 1530, והקהילה הראשונה נבנתה ב-1656. היהודים עשו סיבוב שלם עד שהגיעו לג'מייקה. מספרד גלו לפורטוגל, מפורטוגל יהודים עברו במאה ה-16 ו-17 להולנד הליברלית הפרוטסטנטית, ומהולנד יהודים הגיעו לעולם החדש, לג'מייקה, שקישרה בין אמריקה לבין אפריקה באיים הקריביים כדי לסחור. הקהילה היהודית גדלה, ועד היום אפשר לראות בעיר, בקינגסטון ובכלל בג'מייקה, שמות משפחה יהודים שמאפיינים גם את האוכלוסייה המקומית. אנריקס, מדורו, קוריאל, שמות משפחה יהודים שהיום נושאים אותם בני העיר, שכמובן אינם יהודים אבל ממשיכים לשמור על השמות היהודים של אבותיהם. בג'מייקה יש עד היום כ-21 בתי קברות יהודים המלמדים על האוכלוסייה היהודית הגדולה שהייתה במקום, והקהילה היהודית מונה היום כ-100 יהודים בסך הכל. אבל 100 יהודים האלו ובית הכנסת בקינגסטון ואבן היסוד של בית הכנסת משנת 1885 מלמדים על ההיסטוריה המפוארת של יהודי ג'מייקה, וכמובן על עוד תופעה מאוד ייחודית שהייתה בג'מייקה, והם הפיראטים היהודים, the Yiddish פיראטים, שלא היו אגדה, אבל על כך בפרק אחר.